أقدم ألف ويخي يعقوب بارز مصرايم كوشيا אפשר לחיות בגלות. גלות זה חיים. ארץ ישראל זה חיים. גלות זה מוות. גלות זה עצמות יבשות. חזון עצמות יבשות. ביור הגרע. בסוף ספרה דסניותה. עם ישראל בגלות. הכל נרקב, נשארות עצמות. אחר כך, עצמות מפוזרות. יחודים, מפוזרים בכל העולם. אחר כך, עצמות רקובות. רקב עצמות. אומר עצמות, זה עמוד השדרה של עם ישראל. זה תלמידי חכמים. בהתחלה היו יחד. ישיבת פומדיטה, ישיבת מרדיה, אחר כך כבר התפזרו, ועכשיו נרקבו תלמידי חכמים, לא נרקבו במובן האישי, במובן האישי צדיקים גדולים, במובן של עם ישראל, של ארץ ישראל, וכלל ישראל, זה לא בראש שלהם, זה לא בעניין שלהם, אז גלות זה מוות. וזה כתוב ויחי. תשובה. רב אחד אמר, יעקב אבינו לא מת. אמרו לו, מה זה לא מת? וכי סתם? קברו קבריה? סבדו סבדיה? סתם קברו אותו, סברו אותו. אני לומד מפסוק, יעקב וזרעו. מה? זרעו בחיים, אב יעקב בחיים. כלומר, עם ישראל הוא חי לנצח. ויעקב אבינו, שהוא נשמת עם ישראל, דרך זה הוא חי לנצח. לכן הוא הצליח. גם אצל לבן הוא הצליח. אצל לבן גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי. אבל הוא נשם אוויר ארץ ישראל. לכן יחזיק מעמד. כמו אדם שצריך חמצן כדי לחיות. אז איך הוא עמודאי בלי מסכה בתוך המים? על החמצן שיש לו, חמצן. אבל, אז היה ליעקב אבינו חמצן מארץ ישראל, דומה למה שכתוב בכוזרי, שנבואה זה רק בארץ ישראל, בא או בעבורה. או יכול להיות אדם, קיבל נבואה בארץ ישראל ומנבא בחוץ לארץ. כמו יונה הנביא וכו'. אותו דבר, מחזיק מעמד, אבל יש גבול כמה אפשר להחזיק מעמד בגלות. בגלות נגמר החמצן. מתי? לא יודע, נגמר החמצן. אולי בשואה, אולי 200 שנה לפני כן, 400 שנה לפני כן. נגמר החמצן. כשהייתי קטן, קראתי ספר של הסופר המפורסם, ז'ול ורן, הרפתקאותיו של סיני בסין. הסיני הזה נמאס לו מהחיים. שכר רוצח, נתן לו כסף רב ואמר תהרוג אותי. אבל אני מפחד שזה יהיה בהפתעה ובלי שזה מכאיב, אין בעיה. ובמקביל הוא חס על משפחתו. אז הוא הלך לחברת ביטוח, נתן כסף אדיר, ביטח עצמו בכסף אדיר של משפחתו.
אבל כל פעם שהרוצח רוצה לרצוח אותו, הוא לא מצליח, יש כל פעם תקלה וכו'. תוך כדי זה הכיר בחורה. חזר לאותם בחיים. אבל הרוצח עדיין רודף אחריו, אין טלפונים. מזל שהוא לא מצליח, אבל ככה אי אפשר לסמוך על הנס. בא לחברת הביטוח. הוא בבוש ונכלם סיפר להם הכל. אמרו לו, ואתה חושב שנפלנו מן הירח? אם אדם בא, הוא מבטיח את עצמו פתאום סכום גדול, יודעים שהוא סחר רותח, רוצח. יש לנו ניסיון. הצמדנו לך שני שומרי ראש. בואו שני שומרי ראש, אנא לקיר, קרייג, פרי. הם הצילו אותך כבר 5 פעמים. אמר, תודה רבה. עכשיו הם ישמרו עליך בגלוי. שומרים עליו, וכל פעם מפרים מצאת הרוצח. סיפור. יום אחד אומרים לו, כבודו שבע רצון מאיתנו. מאוד מאוד. אנחנו עובדים, כישרון עצום. אנחנו מפריעים, לא, כאילו אני לא מרגיש אתכם. אתם מוכנים לכתוב לי מכתב המלצה? אתה מוכן לכתוב? בשמחה רבה. הנה, בשביל מה זה? אנחנו רוצים עלייה בדרגה, ודאי מגיע לכם. כותב, חותב, אבל למה עכשיו? כי הביטוח של כבודו תם היום. שלום. עכשיו הוא לבד, מול הרוצח. אל תדאגו. יסתדר ויתחתן עם ילדים, והילד יתגייר והוא לומד בישיבה, בסדר, בסדר. אבל עם ישראל, תם הביטוח והרוצח פגע. הרוצח הרג 6 מיליון. והרוצח העביר על דתם, התבוללו אותו, עוד 6 מיליון. מה שנקרא שואה שקטה. נגמר הביטוח. או ליתר דיוק, הביטוח הוא עבר לארץ ישראל. פה יש לנו ביטוח. חפץ חיים על התורה של הרב גרינמן על פרשת וישלח. התחילה השואה, או לקראת השואה. שאלו את החפץ חיים, מה יהיה? אם יבוא על המחנה האחד ויקעו, והיה המחנה הנותר לפליטה. תשובה נוראה ואיומה. כלומר, יהודים מפוזרים בכל העולם. אמרו לו, ואיזה מחנה היא לפליטה? אמר, זה לא כתוב בפרשה, זה כתוב בהפטרה. ובירושלים תהיה פליטה. וכן היה. היטלר לא הגיע לפה. הגנרל רומל, אפריקה קורפס, חייל מספר אחד של הצבא הגרמני, היה 4 ימים מפה. אמר, אני מגיע. הוריד כולם ביום אחד. אמר לו המופתי, אנחנו נשמח לעשות את זה בשביל כבודו. היהודים נחזו בפחד אימים. חלק עלו על קברו של רבי בן עטר, שעלה אז ממרוקו לפני 250 שנה, כי זה היה יום השנה שלו, לא זוכר, ט"ו בתמוז, משהו כזה. חלק אמרו, נתחבא במדבר במערות עם מזון, לא ימצאו אותנו, נתייבשו. חלק אמרו, נילחם. ניפול בקרב, אבל לא צאן לטבע, אלא לוחמים. התבטחו על הכרמל, ואפשר לראות עד היום ביצורים מעגלים על הכרמל. אבל הצלה בא ממקום אחר, מהגנרל האנגלי מונטגומרי, המכונה מונטי, כי המושל האנגלי פה נהרג בפגיעה ישירה מכדור. יצר למצוא לו מחליף. ולא היו שבעי רצון ממונטגומרי, היה יצירתי מדי. אבל פה לא הייתה ברירה. אמר מונטגומרי לצבא הבריטי, אנחנו מול הצבא הגרמני, מעבר צר. אתם מתקדמים
ויורים עד שהם נופלים. אני עומד לזרוק את הגרמנים מן היבשת הארורה הזאת. קרב על עלמיין. והבריטים התקדמו ונפלו, התקדמו, והסירו. איך הם עשו את זה? יש כמה פירושים. פירוש אחד שכתב מייג'ור אנגלי, ששכחתי שמו כמובן, בספרו A Pipeline for a Battle, צינור למלחמה. פייפליין זה צינור נפט וצינור מים. הבריטים שמו צינורות מים, וכדי לראות אם אלה דולפים שהלכו ימי ים. הגרמנים שתו ימי ים, נחנקו, ולכן נחלשו בקרב. שיטה שנייה, הגרמנים חיכו לאיטלקים. אבל האיטלקים הם לא מסודרים כמו גרמנים, איחרו. פעם סיפרתי את זה בשיעור. ישב שם יהודי זקן. אמר, אני הייתי במחנה השמדה. כאשר הגיעו החיילים הגרמנים התשושים מקרב על עלמיין. היו תשושים לגמרי. ממלאריה. כולם חלו ממלאריה. היו תשושים. הניחו לנו נפשנו. מסדר בבוקר, מסדר בערב. תיאוריה שלישית. אני לא יודע איזה תיאוריה. הקיצור, הקדוש ברוך הוא זרק אותם. אמר צ'רצ'יל, עד קרב על עלמיין, הפספסנו, נוצחנו בכל הקרבות. מקרב על עלמיין, ניצחנו בכל הקרבות. קרב על עלמיין, שערי ארץ ישראל. אז יש דבר כזה, אדם קונה אוטו, עושה העברת ביטוח. טוב, בזמן יעקב אבינו, נגמר הביטוח. זו ההקדמה השנייה. למה הפרשה זו סתומה? כי תמיד צריך שמונה אותיות, שזה או שורה שלמה. ופה זה אין שורה שלמה. פה, סמך, סתומה. אומר את הגמרא, אומר רש"י, מביא. לפי שכיוון שנפטר יעקב אבינו, נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצערת השיעבוד שהתחילו לשעבדם. השיעבוד התחיל. שיעבוד גשמי התחילו לשעבדם. בחוכמה, לאט לאט, מדרגה. הידרדרות של הגלות התחיל שיעבוד. שיעבוד רוחני גם. נסתמו עיניים. יעקב אבינו מנהיג, מנהיג העדה, היש בעץ, עץ שמגן על דורו כעץ. הוא נפטר, התחיל אסון. גם שיעבוד גשמי, איום ונורא, וגם רוחני. הללו עבדי עבודה זרה. הפכנו לעבדי עבודה זרה. ארבע דברים שאמרנו. לא שינו שמם, לא שינו לשונם, לא דיברו לשון הרע ונשמרו מעריות. טוב, אלה דברים גדולים מאוד, אבל מלבד זה, עבודה זרה. הכל נפל. אז אם הכל נפל, למה השם עשה את זה? נראה בהמשך. ומכאן לענייננו, רש"י שני, שביקש לגלות את הקץ, ונסתם ממנו. יעקב אבינו שאל אותו מתי הקץ. מתי הקץ הזה? ובכלל מתי הקץ? הקדוש ברוך הוא אמר, לא אומרים. לא אומרים מתי הקץ. זה מעצבן. במיוחד כאשר סובלים. רוצים לדעת מתי הקץ. לא יודעים עד היום מתי הקץ. טיפה חצמן שמחשי קיצין. הרמב״ם אומר באיגרת תימן, לא יודעים מתי הקץ. אף אחד לא יכול לדעת מה הקץ. הנה אפילו קץ מצרים, שהשם אמר 400 שנה, אז יודעים מתי הקץ. לא. זה היה 210. הקדוש ברוך הוא מיהר את הקץ, קץ בגמטריה 190. כי הקדוש ברוך הוא ראה, אי אפשר יותר. קיצר. והחשבון היה, לא מהרגע שירד למצרים, אלא
הזמן שדיבר עם אברהם אבי יצחק, שנולד יצחק אבינו. עוד 190 שנה. אמרה, מה אתה רואה? כתוב בפירוש 400. ולא ידעו איך לחשב את 400. וכשבא משה רבינו, אמרו לו, איך אתה בא לגאול? עוד לא 400 שנה? אמר, קדוש ברוך הוא מקפץ על ירים, מדלג על הגברות, מדלג על תל אביב. הם אמרו, הוא מדלג על החשבונות שלכם. הוא לא כפוף למתמטיקה שלכם. אבל אנחנו חוטאים, איך מגיע לגאולה? מדלג, מקפץ על הרים, מדלג על הגברות. אז אתם חוטאים, בכל זאת הוא יגאל אתכם. אפילו הכס הזה, שכתוב בפירוש 400, הוא היה כס סתום. אף על פי שהמלבים אומר, זה נכון, כן. הוא אמר, א', לדעת שזה ארוך, גם 210 זה ארוך, ב', הוא אמר, אבל הרמב״ם אומר, בהלכות מלכים, פרק י"ב, שהחשבונות של המשיח, אף אחד לא יודע, כי הפסוקים של הנביאים הם סתומים. כל אלו הדברים, הלכות מלכים פרק י"ב, ורוצה בהן, לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו, שדברים סתומים הן אצל הנביאים. סתום. גם חכמים אין להם קבלה בדברים אלו, אלא לפי הכרע הפסוקים, הם מפרשים את הפסוקים. לפיכך יש להם מחלוקת בדברים אלו. כלומר, 400 שנה זה עדיין סתום. מתי מתחילים 400 שנה? זה סתום. מברית בין הבתרים, 430. מיום הולדת יצחק, 400. מתי? אז זה עדיין סתום, אומר הרמב״ם. וחכמים אין להם מסורות מדויקות, לא יודעים. אפילו רבי יהושע בן לוי פגש את אליהו הנביא, אמר, מתי אתה בא? מתי בא המשיח? אמר, תשאל אותו ישירות. איפה הוא? בין עניי רומי, בין עניי היהודים בפתח רומי. שאל אותו, מתי? מתי כאתימר? מתי הבא? היום. והוא לא בא. אמר אליהו, לא, היום אם בקולו תשמעו. זה יכול להיות היום. נחכה לו בחולם שיבוא. יכול להיות שלא. יכול להיות היום. מה שיש בסידור, אחר כך לא יכולים שיבוא, זה לא לשון הרמב״ם. לא יודע מי כתב את זה. אבל ברור שזה מבוסס על 13 עיקרי אמונה הרמב״ם שנמצאים באחד מהקדמות הרמב״ם. הקדמה למשנה יש, הקדמה לפרק חלק, זה שם. אז הוא לא אומר במילים האלה, מילים אחרות. וגם אנחנו לא צריכים את הרמב״ם כי כתוב בגמרא. גיטין מ"ג בערך. האומר הריני נזיר ביום שבן דוד בא, הוא ינזיר. בלילה, לא בא נזיר, לא בא המשיח. למפרע הוא לא נזיר, גם עם שעת היין. למחרת הוא נזיר, וכן הלאה. יכול להיות שיבוא היום. יכול להיות שלא. אנחנו לא יודעים. גם יעקב אבינו לא ידע. שמא תאמרו, אבל כל יום יש בן אדם שמודיע מתי יבוא המשיח. ובא או לא? לא, אז רד מזה. כל הדורות היו שעשו חשבונות. גם בדורות הקדמונים, גם בדורות הראשונים, עשו חשבונות. כן. משהו?
מה שהוא? שיעקב ביקש לגעת. ניסתה ממנו. הוא לא ידע, ניסתה ממנו. ניסתה מהכוונה שהוא, כוונה הקדוש ברוך הוא לא אמר לו. ניסתה מהכוונה, לא אמר לו הקדוש ברוך הוא. לא רצה לומר לו. הוא ידע שיש קץ, זה אתה צודק. ברור שיש קץ. אבל ניסתה מהקץ, שם לא אמר לו. מתי הקץ? כן. אומר הרמב״ם, אלו הדברים יוצא בהם, לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו. כתוב שהגאולה תבוא בדור או שכולו חייב, או שכולו זכאי. אמר הגאון מווילנה, ודאי, כולו חייב. כמה חייב? אומר הרב קוק במאמר הדור, הדור הזה הוא בבת אחת, כולו זכאי, כולו חייב. כולו חייב בהתנהגות שלו, חוק תורה. כולו זכאי בנשמה עליונה, נשגבה, מה שזה היה לידי ביטוי במסירות נפש. הוא גם כולו זכאי, גם כולו חייב. אז זה בעיה מתמטית. צריך לומר חציו זכאי, חציו, לא, לא, לא. אנחנו לא יודעים. עשו חשבונות. פעם הזכרנו את החשבון של הרמב״ם באיגרת תימן, משנת 2448 כפול 2, כלומר 4977. דיברנו על זה. חשבונות של רבי אברהם אליעזר הלוי, חשבונות של רבי שלמה מולכו, חשבונות של רבי אברהם ילין, הוא אגב אומר תש"ח, של רבי אברהם אזולאי מחברון, של בעל התניא, של... לא נגמרו החשבונות. הזכרנו, כל החשבונות נכונים. כי כל פעם קרה איזה משהו. כן? מה הכוונה של לגלות את הקץ? הרי כאילו, זה נקודה אחת, כאילו שזה הכל הכל העולם משתנה, כאילו, במות המשיח, או שזה... אתה שואל, מה יקרה בקץ? כן. כל אלו הדברים אך יוצא בהן, לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו. אנחנו גם לא יודעים מה זה הקץ. אז יצאנו ממצרים. אבל במדבר לא היה תענוג רב. אגב, נבין לה יש לו חשבון. בביאור הגר"א בספרי דצניעותא. אדם הראשון, שעה ראשונה, מעפר, שנה שנייה, שנה שלישית. 12 שעות, אדם הראשון. אומר הגאון מווילנה, 1,000 שנים לפניך כיום אתמול. כלומר, יום של אדם הראשון זה 1,000 שנה. אז עכשיו נעשה חשבון. אדם הראשון נברא ביום שישי. 5,000 שנה. פלוס לילה 500, ומהבוקר עד הלילה עוד 500. 500. 1,000 × 24. 41.8. אומר הגר"א, בשנה, בשעה החמישית קם. ועל פי זה תדע מתי הקץ. 5 × 41.8 תש"ח. הוא אומר, ואני משביע את הקורא שלא יגלה. אז אם הגר"א משביע את הקורא שלא יגלה, למה אני מגלה? כי כל הדברים האלה לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו, אבל כשיהיו, ידע. צריך לדעת, עכשיו זה נהיה. יש גם משל של המלדים, לא זוכר איפה. אב ובן הולכים בדרך, במדבר. הדרך ארוכה וקשה. אבא, מתי מגיעים? לא יודע, אבא, אבא, אבא. אבל כשכמעט מגיעים, הגענו. תמיד אומר, לא יודע, לא יודע. עכשיו הגענו. אז הגענו. איזה אפשר לומר?
בגמרא שם. טיפחת זמן של מחשבי קיצין. דף, סנהדרין, צד זין עמוד ב', צד יחד עמוד א', אין לך קץ מגולה מזה. שנאמר, אהבתם ערי ישראל, ולכם תיתנו, ולכם תיסעו לעם ישראל, כי קרבו לבוא. רש"י, כשארץ ישראל תיתן פריה ואין יפה, אז יקרב הקץ ואין לך קץ מגולה יותר. זה הקץ המגולה. כל הקיצים הם סתומים. כמו ששאלת מה צריך להיות ולא יודעים. זה הקץ המגולה. ארץ ישראל נותנת פריה ואין יפה. הקץ המגולה יתחיל לי ונגיד, תפרשמם. תפרשמם א', עליות, עלייה ראשונה. תפרשמם ב', עליית התימנים. אלה בתמר. תפרשמם ב'. זה הרבה זמן, זה 140 שנה. ואז הארץ החלה לתת פריה, ומתפתחת, ופירות, וירקות, ובשר. הפרות בארץ, יש להן התפוקה. הכי גדולה מכל העולם, יותר משוויץ, שמסובבות, באחו, פה אוכלות גרעינים, נכון? הפרות, לא זה, נכון? אורז אין בארץ, כי זה צורך הרבה מים, מסין. עגבניות יש, מלפפון יש, מאוד היה פה. אם כן, הקץ המגולה. הרב ציודה אומר, שאנשים אומרים, מתי יהיה הקץ, מתי יהיה. מי ששואל את זה, הוא מתעלם מהגמרא. כי הגמרא אומרת, אין לך קץ מגולה מזה. אין יותר מגולה מזה. כל השאר לא מגולה. אבל זה מגולה לגמרי. כן. תלמידי הגאון מבינה שאלו אותו מתי יהיה הקץ. הוא אמר, אנחנו מסכמים כל דברי חז"ל. ארבע אפשרויות. יעשו תשובה, הקץ המגולה, של ניתת הפריה ואין יפה. המן, הקץ המחוצה, הנסתם. טוב, הקץ הנסתם, אנחנו לא יודעים. תשובה, לא יספיק. נשאר לנו הקץ המגולה או המן. התלמידים כותבים של אלה שעלו לארץ. בספר דרישת ציון וחזון ציון וכולו וכולו, יסוד המוסד. מי יתאר דאגתו של רבינו שכל לילה היה בוכה ואומר מהר מהר עד קץ המגולה לפני שיבוא המן. ובסוף בא המן. המן הגיע 10 שנים לפני קום המדינה. אם המדינה הייתה קמה 10 שנים לפני כן, היה אפשר להציל 6 מיליון יהודים. החמצנו ב10 שנים. הרי לא נתנו ליהודים לברוח לארץ ישראל. הערבים חסמו. חבר של אייכמן. לא היה להם לאן ללכת. לא היה להם ללכת. מה? כדי לגלות שיש קץ מגולה שהולך להיות. לא, אגב, מבינה לא ידע מתי יהיה הקץ המגולה. הוא אמר, מהר לעשות הקץ המגולה לפני שיבוא המן. ארץ ישראל תיתן פריה ואין יפה. אתה יכול להיות של, תראה. אם אתה חקלאי ואתה זורע, אולי יש לך תבואה, אין לך תבואה. אם אתה לא זורע, ברור שלא יהיה תבואה. ממילא זה מצווה לעלות לארץ ולבנות את הארץ. גם לפני 500 שנה היו הרבה ניסיונות.
לעלות לארץ. והם לא עלו יפה. ניסינו, לא הלך, ניסינו, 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 ניסינו. לא עלו יפה. עלו כמה מאות, 800 תלמידי הגרא. הגרא נשאל. מתי, כמה, איך לעשות קצר מגולה? הוא אמר, צריך 600,000 יהודים. מלחמת השחרור, 550,000. 600,000 יהודים, כי כתוב בגמרא, יציאת מצרים 600,000, נכנס לארץ 600,000, תלבוא 600,000. אמרו לו, זה לא מציאותי 600,000. הוא אמר 600. והקדוש ברוך הוא ישלים. כמו שכתוב, הקטן יהיה לאלף. זה סוד תתקצת, סוד 999. תלמידי הגרא לא היו 600, 800. זאת הייתה העלייה הכי גדולה. מה זה חורבן? אנחנו לא יודעים. אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים. אז הוא אמר, אבל מהר, מהר. אבל כתוב בספר כל התורה. הוא אמר, מהר, מהר, לעלות לארץ. ורבנים אמרו, לא, לא צריך, בלה בלה בלה. כתוב שם, זה חטא המרגלים. מדורה ב', מדורה לא יודע כמה. גם עלייה שנייה, לא עלו. רש"י מביא, העשירים והחכמים לא עלו. עשירים יש להם בתים, חכמים יש להם בתי מדרש. לא עלו. מי עלו? דלת העם. דוחי גיטות בשבת ונשואים עם גויות. אבל בסוף יצאו מהם התנאים, גרשו את הגויות גם. אם כן, טיפח עצמן, צדי זין עמוד ב', של מחשבי קיצין, שהיו אומרים, כיוון שהגיע קץ ולא בא, שוב אינו בא. הבנתם? עבדתם עלינו. אמרתם שהמשיח יבוא. הוא לא בא. אתם מרמים? אין דבר כזה. לא יבוא. זה סיפורים. אתה גורם ייאוש שאי אפשר לתאר. כי הד רבי זר. כי הווה משכח רבנן דמאסקבה, כשהיה פוגש חכמים שעסקו בחישוב הקץ. החשבונות הכי חשובים של הקץ זה ספר דניאל, שם מלא חשבונות. אמר לה, במטותא. באינה מנייכו לא תחכה. אני מבקש מכם, אל תרחיקו אותו. בחשבונות שלכם, אתם מרחיקים. מה מרחיקים? לשלושה באים בעסק הדת. ואילו הם, משיח מציאה והקרב. זה בא בעסק הדת. בעסק הדת הכוונה בכיוונים שלא חשבנו עליהם. בהפתעות, מציאה. אדם לא יכול לחפש מציאות. מזדמן. גם הוא לא מחפש הקרב. מזדמן לרעתו. אותו דבר. המשיח יבוא בנתיבים שלא חשבת עליהם. ובנתיבים שחשבת, לא. אני מכיר אחד שהיה לו חלק גדול. עם זקן. ארוך. בלי כיפה. מכירים? הרצל. מאיפה זה בא? מי הוא? באיזה ישיבה הוא למד? מי הם יגידו? קורש. ישעיהו מ"ה. כה אמר השם למשיחו לקורש. מה, הוא המשיח? לא. שליח אלוקי. הפתעה. מכיוון לא צפוי. גם חזרנו לירושלים מכיוון לא צפוי. מלחמת ששת הימים. כשפרצה מלחמת ששת הימים, הרב גורן סיפר, אחרי הרבה שנים, שחותנו הנזיר, לא, שאלו אותו, הוא לא ידע. סוריה, מצרים, פתאום ירדן הצטרפו לקרב. מטומטמים, אין להם מה להרוויח. אמר הנזיר, הרה לכיוון ירושלים העתיקה והר הבית, זה הפשט. הרב גורן אמר שהרב, הנזיר היה אצבעות ארוכות, אז הרב גורן לקח עיפרון, שם ככה ואמר, זה הפשט.
כיוון לא צפוי. שאלו, לא יודע מי מסביר, אולי המהרש"א. משיח בא בעשר חטאת, זה חשוב מאוד לדעת. אל תתייאש, הוא בא בכיוונים לא צפויים. אבל מציאה, אני לא יודע שמציאה זה בא בעשר חטאת. וגם הקרב אני יודע בא בעשר חטאת, אני לא מחפש הקרבים. המשיח בא בעשר חטאת. בשביל אחד זה מציאה, בשביל השני זה הקרב. זה מפריע לו, זה מרגיז אותו, זה מעצבן אותו, כל הדברים האלה. ויש אחד, הוא שמח, הוא מאושר, וכו' וכו'. איך חז"ל אומרים? השבטים היו עסוקים במכירתו של יוסף. יוסף היה עסוק בשקו בתניתו. כלומר היה בבוץ. ראובן עסוק בשקו בתניתו. כי הוא הרגיש אשמה. יעקב עסוק בשקו ותעניתו. יהודה עסוק לקח ואישה. והקדוש ברוך הוא היה עוסק בורא אורו של משיח. דרך יוסף, דרך כל זה, דרך. מביא עם ישראל למצרים, מתחזקים שם, מצליחים לשרוד 400 שנה, מזה נולד עם ישראל. אתה לא רואה מה ריבונו של עולם רוקם מאחורי הקלעים, בורא אורו של משיח. אם כן, לכן, יש פה פרשה סתומה. אתה לא יודע. אתה לא יודע תאריכים, אתה לא יודע איך זה יהיה. אומר הרמב״ם, כל אלו, לא, כי הוא אומר, במות המשיח יהיו שלושה דברים. שעבוד מלכויות. אנחנו כבר לא משועבדים לגויים. נלחם את גוג ומגוג, ולפני כן יבוא אליהו הנביא. נחזיר בתשובה. מלכות, תשובה, מלחמה. ויש מן החכמים שאומרים קודם ביאת המשיח יבוא אליהו. אליהו, משיח, מלחמה. ובכל אלו הדברים וכיוצא בהם לא ידע אדם איך יהיו עד שיהיו, שדברים סתומים אין עשה לנביאים, גם חכמים אליהם קבלה דברים אלו, אלא לפי אחר הפסוקים, לפי אחר יש להם מחלוקת בדברים אלו. ועל כל פנים אין סידור הוויית דברים אלו, ולא דקדוקיהם עיקר בדת. מה אכפת לך? מה זה חשוב? חשוב שמאמינים, שיהיה משיח, מלכות, מלחמות. כי צריך להילחם, באויבים. חזרה בתשובה, אליהו. אבל בשביל מה אתה צריך כל הפרטים האלה? לעולם לא יסתעסק אדם בדברי אגדות ויעריך במדרשות האמורים בעניינים אלו וכיוצא בהם. ולא ישימם עיקר, שהם מביאים לא לידי יראה ולא לידי אהבה. זה מוסיף לך יראת שמיים. כל המשיח נעו, מה זה מוסיף לך? ולא לידי אהבה. וכן לא יחשב קיצין. אמרו חכמים, טיפח רוחם שחשב קיצין. אלא יחכה ויאמין בכלל הדבר. כמו שביארנו, באופן כללי, לא יודעים פרטים. גם יעקב אבינו ידע פרטים. הרמב״ם אומר, אי אפשר לדעת פרטים, אף אחד לא יכול לדעת. אבל הגאון מווילנה אמר, אם זה לא היה קורה, היינו מפרשים אחרת את דברי הגאון מווילנה. אל תדאגו. כמו הרב הזה, שאפה מצות לפסח, להתלהב כל כך, מה? הלוואי, המשיח יבוא עכשיו. אמרו לו, המשיח לא בא ערב יום טוב. שיבוא, נתרץ כבר. לא, לא. הוא יתרץ. למדן גדול. אנחנו לא יודעים. יכול להיות הפתעות גדולות. אל תכניס לך בראש איך זה יהיה. כי א', זה עלול להיות אחרת. ואז
אתה תפספס. כי אולי חשבת שהמשיח יהיה אשכנזי? ואם שומו שמיים הוא ספרדי? אם הוא אתיופי? אוי ובוי, אוי ובוי. אשכנזים אומרים שולם. הספרדים שלום. הפרסים שולום. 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 כשיבוא המשיח, נגיד לו שלום, יראה איך הוא אומר שלום, ואז נדע אם הוא המשיח או לא. מה אתה מחליט? איך הוא יהיה? אתה לא יכול לדעת. אתה מחליט, אתה עלול להחמיץ כשהוא יבוא. יכול להיות לך הפתעות כשהוא יבוא. אולי הוא יהיה, אולי הוא יהיה רמטכ"ל גם? ולבוש חקי? איך אתה יודע שלא? כתוב, מדוע אדום ללבושיך ובכה וגדלו. הבגד שלו יהיה מוכתם בדם מהמלחמות. לא, אנחנו בעד שלום, כן. גם המשיח הוא בעד שלום. הוא מסדר שלום, שיבינוחו בשלום. וכולו. עושה מלחמות המשיח. לא, זה לא נראה. זה לא, כלומר, זה לא ישיביש. זה לא משיחיש. אל תחליט, יהיו לך הפתעות. לפעמים נשים שואלות, יכולה להיות משיחה? לא, מלכות זה רק גברים, אבל יכול להיות אשתו של המשיח, ואימו של המשיח. והתרה שיתרה לו אימו, יום חתונתו, יום שמחת ליבו. בת שבע, שהייתה מדריכה את שלמה המלך, מאחורי הקלעים. אולי אשתו של משיח תהיה איתו בעצה אחת, אשתו כגופו. אנחנו לא יודעים. אבל היו מלאכות. מי היו מלאכות? דבורה. לא, תוספות אומר, לא, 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 לא. שני תירוצים. הוראת שעה, זה פיקוח נפש. ופיקוח נפש, והיא לא הייתה ממש שופטת, מלמדת הלכות. אסתר, אסתר, לא שאלו אותה. הוראת שעה, אסתר. אבל יש אגדה שפעם הייתה אפיפיורית. אפיפיורית, ז'אן. סיפור מופלא. היא התחפשה לגבר, והיא הייתה אפיפיורית, ולא ידעו, חשבו שהיא גבר. סיפורים, סיפורי אגדות, לפני 1,000 שנה, או לא יודע, 800 שנה, עוד לא נולדתי. אבל זה סתם אגדתם. אין לזה שום אסמכתא, שום דבר, לא כלום. לא הייתה אפיפיורית. חפשו, קוראים לזה בגוגל. אפיפיורית. ז'אן, לא יודע. איך זה בעברית? שילכו לזלזל, לא יודע. לא, לא הייתה. לא, לא מטריד. נשים נחשבו לזבל. והתייחסו אליהם לזבל. איום ונורא, מה שהיה. טוב, עד כאן תוספת נוצרית. טוב. עד כאן, בעזרת השם.